לכולם, אני טניה יוסופוב, קוסמטיקאית רפואית, ורציתי לספר על החוויה שלי מהקורס קוסמטיקה קלינית של קובי ברוך. מעבר למשפחה ואהבה וקבלה שקיבלתי, ובאמת זו משפחה שאין לי איך לתאר את האהבה שלי לכל הצוות ולכל הבית הזה שנקרא KBPU. אבל מעבר לזה, בעיקר בקורס, קיבלתי המון המון ידע. וידע זה הכלי הכי חשוב שיש לי בקליניקה. זה מה שנותן לי לקבל את המטופלת, להבין מי היא, מה עובר עליה בפנים, מה עובר עליה בנפש בכלל, אבל בעיקר באור, איך לגשת אליה, איך להתאים לתכשירים נכונים, איך להרכיב לטיפול, אבל מעבר לזה, איך להגיע איתה לתוצאה מושלמת. ול-KBPure תמיד יש סיסמה, מקסימום תוצאה במינימום גירוי, וזה אחד המוטואים שבעיניי, כאילו, אני שמתי כדגש על הקליניקה שלי, כי זה כל כך כל כך חשוב לבוא יד ביד עם המטופלת, יד ביד עם האור, ולהגיע לתוצאה מושלמת. והתוצאה הזאת מתבססת בעיקר על הידע שרכשתי. הידע הזה גם מקנה לי את התוצאה, אבל לא פחות חשוב, ידע הוא הכלי שיווק הכי טוב שיש. כיף לי, כיף לי לעבוד, כיף לי לראות את התוצאות שלי, כיף לי להתעסק במשהו שאני מרגישה שבאמת אני מיוחדת בו, ובאמת אין המון כמוני. כי אם לומר את האמת, לא כולם מצליחות להגיע לתוצאות כאלו מושלמות. ואני הרבה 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 בזכות הקורס הזה שרכשתי. אז תודה רבה לקובי המדהים על כל הידע שלא חוסך מילה אחת. נותן את כל מה שעובר עליו בראש ואת כל מה שיש לו, את כל המאגרי מידע העצומים האלה, מעביר לנו, וזה לא מובן מאליו. ובכלל, כל משפחת KBPU, שמי אני אם לא אתם, אני שרופה עליכם. אוהבת מאוד וממוצע לכל אחד בחום ובאהבה.